פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תצא, היא הפרשה שיש בה ריבוי מצוות באופן מיוחד. 74 מצוות יש בפרשה הזו, וידוע הרמז שמצאו לכך בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ישנה עין גדולה ודלת גדולה, זה ביחד עין דלת שמסמל את ה-74 מצוות שיש כאן בפרשה הזאת. בתחילת הפרשה נאמר בתורה כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. לכאורה הדברים כפשוטם, אדם יוצא למלחמה ובמלחמה יש לך שבויים, ואומרת התורה ואתה תראה במלחמה הזאת וראית בשביה אשת יפה תואר וחשקת בה ולקחת לך לאישה, אז התורה מתנה את התנאים איך אפשר לקחת אשת יפה תואר, והיא ישבה בביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים ואחר כן וכולי. אלה הדברים כפשוטם, אבל האור החיים הקדוש והכלי יקר, כל אחד ואחד בסגנונו, עומדים על השאלה הידועה. התורה פותחת בכי תצא למלחמה על אויביך לשון יחיד. לאחר מכן אומרת התורה אויביך לשון רבים ונתנו לשון יחיד. אם אתה כותב כי תצא למלחמה על אויביך, אז צריך לומר הוא נתנם השם אלוקיך בידיך, לא הוא נתנו אלא הוא נתנם, הוא נתנו השם אלוקיך בידיך, משמע שוב יחיד. שואל הכלי יקר, פתח ביחיד, עבר לרבים וחזר ליחיד? כך שואל הכלי יקר, ואומר הכלי יקר תשובה, והתשובה שלו שמדובר כאן באויב מספר אחד שיש לכל אדם ואדם, והוא היצר הרע. ולאדם היצר הרע הזה אומרת הגמרא במסכת סוכה יש שבע שמות, הוא נקרא מכשול, והוא נקרא אבן, והוא נקרא צפוני, והוא נקרא קפלני, כל מיני שמות חדשים אפילו שיש. בכל אופן, השמות האלה זה כולם שמות של כל מיני כוחות שיש ליצר הרע. והגמרא אומרת שיש לו שבע שמות, ושבע השמות האלה זה שבע כוחות. והכוחות האלה הם מושכים את האדם למטה. אז האויב מספר אחד, כמו שכותב חובת הלבבות בספרו, שכאשר אחד חזר מהמלחמה, הוא שמח שהוא ניצח את המלחמה, אמר לו, ניצחת את המלחמה הקטנה, עכשיו ממתינה לך המלחמה הגדולה כנגד היצר הרע. זו מלחמה תמידית, ולכן אומרת התורה, אם תחליט לצאת למלחמה על אויביך, למרות שיש לו שבע שמות, ונתנו השם אלוקיך בידיך, זה אותו אחד, שלא תתרגש, זו מלחמה אחת. ולכן גם, בשעה שהכהן מסנגר על עם ישראל ביום הכיפורים, הוא מזה שבע למטה ואחד למעלה, כמו שכתוב, אחד למעלה ושבע למטה. והשאלה מה זה הסוג הזה של ההזעה שמזים אחד למעלה ושבע למטה. כתוב במפרשים שסיבת ההזעה זה כדי לסנגר על עם ישראל. איפה הסנגור? ריבונו של עולם, שמת אותנו במגרש שהמגרש הוא לא סימטרי, הוא לא אחיד. יש לנו אחד שמושך אותנו אליך ושבע שמושכים אותנו למטה. אז אין כאן איזון, אחד למעלה ושבע למטה. האיזון הוא לא סימטרי, יש לך אחד שמושך אותנו למעלה, זה היצר הטוב, ושבע כוחות שמושכים אותנו למטה. ולכן הוא עומד ומנסה ללמד זכות על עם ישראל ולומר, ריבונו של עולם, תראה, עם ישראל מתמודדים עם קשיים לא פשוטים. ולכן אבל אומרת התורה, תדע לך, כי תצא למלחמה, אם אתה תצא למלחמה כנגד היצר רע, ונתנו השם אלוקיך בידיך, אתה תצליח להתגבר עליו, ותצליח עד הרבה עוד לעשות תשובה מאהבה, ולהחזיר בחזרה את כל העבירות, כמו שחז"ל מגלים לנו בהרחבה גדולה, שתשובה מאהבה הופכת את הזדונות, גם את הזדונות הופכת לזכויות. אלה הדברים שאומרים לנו חז"ל. כותב אור החיים הקדוש, ואותו דבר כלי יקר, שבעצם הפרשה הזאת מדברת על מלחמה, אבל הסוד שטמון בה זה הסוד של מלחמה כנגד היצר הרע. מה עושה אותה אישה שהוא מביא אותה והסירה את שמלת שביה מעליה, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, ואחר כן אומרת התורה, תבוא אליה ובעלתה והייתה לך לאישה. כותב אור החיים הקדוש, כמובן שמה שכתוב כאן זה הסודות שיש מסביב למלחמה הזאת. מה הסודות שיש כאן? והסירה את שמלת שביה מעליה, פירוש הדבר, היא על ידי זה היא מתנקה מהאבונות שהיה לה, ובכתה את אביה, את מה שהיא פגעה בקדוש ברוך הוא, שנקרא אביה, ובכנסת ישראל שנקרא אמה, ואחרי זה הוא בכתה בביתך חודש ימים, הכוונה לחודש אלול, כך כותב אור החיים הקדוש. זה הזמן של התשובה שלנו, לבכות על העוונות ולחזור בתשובה על הפגיעה בקדוש ברוך הוא ועל הפגיעה בכנסת ישראל,
וכל הפרשה הזאת רומזת לעבודת חודש אלול, אלה הדברים שכותב האור החיים הקדוש בפרשת השבוע שלנו. כמובן, אם הפרשה הזאת יש בה 74 מצוות, כמובן שיש יותר ממצווה אחת שקשורה אל הימים הנוראים, ואנחנו בעזרת השם רוצים להתחבר דרך מצווה אחת אל עבודת חודש אלול ועבודת ראש השנה ויום הכיפורים, אל 40 הימים המרוממים בשנה שהתחלנו בעזרת השם ביום שישי שעבר, ראש חודש אלול, וננסה ללמוד כאן איזשהו רעיון יפה במצווה בפרשת השבוע וקצת להעמיק בה עד כמה שידנו משגת. בסוף הפרשה, בפרק חפי פסוק ה', עוסקת התורה במצוות ייבום, מצוות ייבום וחליצה. נקרא את הפסוקים בפנים, ומהפסוקים האלה נגיע אל הנושא המרכזי. אומרת התורה כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם ובן אין לו, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. יבמה יבוא עליה ולקחה, לא לאישה, ויבמה. דבר ראשון, השאלה שכל אחד שקורא את הפסוק הזה שואל את עצמו, מה זה כי ישבו אחים יחדיו? מה זה יחדיו? הם גרים כולם בקומונה? מה זה יחדיו? אחד יכול לגור בבאר שבע, אחד יכול לגור בצפת, והשני יכול לגור בתל אביב. מה זה יחדיו? מה פירוש דבר כי ישבו אחים יחדיו? כותב כאן רש"י, שהייתה להם ישיבה אחת בעולם, לא יחדיו הכוונה שגרים בעיר אחת, אלא הם נמצאים בזמן אחד, פרט לאשת אחיו שלא היה בעולמו. כלומר, עם האמא, אדם חי במשך 21 שנה, ויש לו עוד, הוא היה בן הבכור, ואחריו יש 5 בנות. נו, הוא התחתן, ולא עלינו, מיד אחרי החתונה, הוא נפטר לבית עולמו. הוא נפטר לבית עולמו, אמא שלו בהיריון. אמא שלו בהיריון, ומיד אחרי שהבן נפטר, אז היא ילדה בן זכר. עכשיו השאלה היא, אם הבן הזכר הקטן שנולד, צריך לחכות לו עד שיוכל ליבם, עד שיוכל ליבם או לחלוץ לאישה הזאת. אומרת התורה, לא. כי ישו אחים יחדיו, רק אם הוא היה בעולם בשעה שהוא נפטר, אז הוא יכול לחלוץ וליבם. אבל אם הוא נולד לאחר מכן, הוא לא יכול לחלוט, לכן הדגש כי ישבו אנשים יחדיו, ישבו אחים יחדיו, זה הדגש שמופיע כאן בתורה. טוב, אז זה הפסוק הראשון. אומרת התורה, והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו מישראל. ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבמתו, הוא לא רוצה לקחת אותה ולהינשא לה, אומרת התורה, ועלתה יבמתו השער אל הזקנים, ואמרה, מאין יבמי להקים שם בישראל, לא אבא יבמי, לא, מאין יבמי להקים לאחיו שם בישראל, לא רוצה לייבם אותי. וקראו לו זקני עירו, ודיברו אליו, ועמד ואמר, לא חפצתי לקחתה. הם קוראים לו ואומר, לא רוצה לקחת אותה, לא רוצה להינשא לה. וניגשה יבמתו אליו לעיני הזקנים, וחלצה נעלו מעל רגלו, וירקה בפניו, וענתה ואמרה, ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו, ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל. זה הפרשה שלנו, פרשת ייבום וחליצה שמופיעה בתורה. המעניין הוא שהחינוך כותב את זה כשתי מצוות, ייבום וחליצה. לכאורה זה או ייבום או חליצה, אין שניהם ביחד. אם אתה מייבם, אתה מייבם, אם אתה חולץ, אתה חולץ, זה לא שייך שניהם ביחד. החינוך במצוות תקצ"ז כותב, שלא תינשא היבמה לאחר עד שתחלוץ. בתו קוף צדיק ח' מצוות ייבום, תו קוף צדיק ט' מצוות חליצה. אלה המצוות שמופיעים כאן, החינוך מונה כאן 3 מצוות שקשורות למצוות ייבום וחליצה. טוב, לפני שנמשיך הלאה, רק נעמוד על הערה מאוד מאוד מעניינת, דבר יפה, ונקשה יבמתו עיניו לעיני הזקנים וחלצה נעלו מעל רגלו. מה זה וחלצה נעלו מעל רגלו? אתם מכירים מיקום אחר של נעל? מה זה וחלצה נעלו מעל רגלו? כל חליצה זה מעל הרגל, בדרך כלל נעל זה נמצא ברגל. מה החידוש שכתוב כאן וחלצה נעלו מעל רגלו? אני רוצה להביא לכם דבר חידוש. בדבר חידוש הזה מופיע בפסוק במגילת רות, בפרק ד', נאמר במגילת רות, וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה. לקיים כל דבר, שלף איש נעלו ונתן לרעהו, וזאת התעודה בישראל. זה הפסוק שמופיע במגילת רות בפרק ד'. מה כתוב כאן? לקיים כל דבר שלף איש נעלו. מה זה איש נעלו? מה זה הנעל?
אז אם אתה אומר שלף איש נעלו, מה פירוש הדבר? הנעל מהרגל. זה מה שאני מתכוון. שמתם לב שכאן לא כתוב שלף איש נעלו מעל רגלו. כאן כתוב שלף נעלו, אין מעל רגלו. אומר התרגום במקום, ותלה כבר יתנרתק יד ימיני והושיט בקניין לחברי. הוא מוריד את הכפפה של יד ימין מהיד ועושה קניין לחברו. אומר התרגום, זה לא נעל של הרגל. מה כתוב פה? כתוב כאן שלף איש נעלו, לא כתוב מעל רגלו. אם לא כתוב מעל רגלו, הכוונה לנעל של היד. איך קוראים לנעל של היד? כפפה. כפפה זה הנעל של היד. הנה יש לנו נעל נוספת. אם מישהו אומר לך, יש לך כפפה, אומר, תן לי רגע את הנעל שלך, אז הכוונה למה הוא מתכוון? לא נעליים שיש לך על הרגל, אלא נעל שיש לך על היד. בת דעת זקנים, ואותו דבר החזקוני, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבו, על מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, של נעליך מעל רגליך. הוא שואל, למה צריך לומר לו של נעליך מעל רגליך? בדרך כלל הנעליים הנמצאים על הרגליים, תגיד לו של נעליך, הוא יבין מה זה. כותב הזקנים בעלי התוספות, למה אמר לו של נעליך מעל רגליך? משום שיש נעל שהיא על היד, ובלעז, אני לא יודע איך קוראים לזה, אם קוראים לזה ג'אנט או קוראים לזה ז'נט, אני לא יודע איך קוראים לזה, ג' נון ט', כך הוא מופיע, זה השם שלו, והוא נעל שנתן בועז לגואל, דכתיב איש נעלו ונתן לרעהו. וגם עכשיו רגילים השרים והשלטונים לקנות בג'נט או בז'אנט שלהם, כך מופיע בדעס קיינים בעל התוספות על הפסוק של נעליך מעל רגליך. יוצא שם כוונה שגם אם אתה אומר נעל, לא תמיד חייב להיות נעל ברגל, אז אתה צריך לכתוב וחלצה נעלו מעל רגלו, לא את הנעל תיתן כפפה, אלא הנעל שמופיעה ברגל, זה מה שכתוב. מה מונח כאן בעניין הזה? אז ראיתי באחד המפרשים שאומר שכתוב שהממונו של אדם נקרא בשם רגליים. מאיפה אנחנו יודעים? שקורח נכנס לאדמה, מה כתוב בפסוק? אומרת התורה, אם היקום אשר לרגליהם, כך כתוב בפסוק, אם היקום אשר לרגליהם, שואלים חז"ל, יקום לרגליהם? אומרת הגמרא, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. אחד שיורד ממחסיו, איך אנחנו קוראים לו? פשט רגל. למה אתה קורא לו פשט רגל? ואחר כך מגיע פשט יד, אבל קודם כל מתחיל פשט רגל. למה רגל? זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. היות ואתה רוצה לעשות קניין, איך אתה עושה קניין? אתה עושה קניין בנעל. מה זה הנעל? הנעל הכוונה לקנות את הדבר שהוא ממונו של אדם, קונים אותו באמצעות נעל, כי הנער נקרא עם היקום אשר ברגליהם. לכן התורה מדגישה כאן ואומרת שהאישה הזאת וחלצה נעלו מעל רגלו, שלא יהיה לך טעות מעל ידו, אלא כוונה מעל רגלו. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו בפרשה. הסברנו במעט את הפסוקים בסייעתא דשמיא. הרמב"ן כדרכו בקודש, בכל אחד מהחומשים, גם בבראשית וגם בשמות וגם בויקרא, גם במדבר וגם בדברים, בכל חומש וחומש הרמב"ן מסביר מה יש לנו בחומש הזה. אנחנו הולכים להיכנס לחומש חדש, מה יש בחומש, מה כתוב בחומש, מה הוא מסביר, והרמב"ן בכל חומש יש לו תקציר קצר מאוד מה מונח בחומש. הספר הזה, כותב הרמב"ן, עניינו ידוע שהוא משנה תורה. הספר הזה, חומש דברים, הוא משנה תורה. התורה, משה רבינו חוזר על דברים שנאמרו כבר. יבאר בו משה רבנו לדור הנכנס לארץ רוב המצוות הצריכות לישראל. משה רבנו חוזר במשך 37 ימים, כמו שמופיע בתורה בתחילת פרשת דברים, והיא ב-40 שנה, ב-12 חודש, ב-1 לחודש, דיבר משה אל בני ישראל, ככל אשר ציווה השם אותו עליהם, בראש חודש שבט, עד זין באדר, משה רבינו מדבר את החומש הזה אל כל ישראל. מה הוא מדבר? הוא מדבר, הוא מסביר להם את רוב המצוות שקשורות אליהם בעבודה שלהם. אומר הרמב"ן, ולא יזכיר בו בתורת כהנים, לא המעשה הקורבנות ולא בתארת כהנים ובמעשיהם, שכבר ביאר אותם להם. הוא כבר דיבר איתם על זה, וזה נאמר בתורה בפרשת אמור ובפרשת החרמות, וכל חומש ויקרא, כך חומש תורת כהנים, ויקרא הצו, שם מופיע עבודת הכהנים בהרחבה רבה. ולכן הוא אומר, היות והוא כבר דיבר איתם, והכהנים זריזים הם, לא יצטרכו להזרה אחר הזרה. הם לא צריכים עוד פעם להזיר אותם על דיני עבודת הכהנים. כבר אמרו להם פעם אחת, הם יודעים, נפלא ביותר. שואלים כל המפרשים, ולמה לישראל כן צריכים להגיד לחזור פעם אחר פעם? הרמב"ן אומר, אבל בישראל יחזור המצוות הנוהגות בהם פעם אחר פעם, להוסיף בהם ביור
ופעמים שלא יזכיר אותם, רק להזהיר את ישראל ברוב הזרות, כמו שיעבור בספר הזה, בענייני עבודה זרה, זרות מרובות, זו אחר זו, בתוכחות וכל פחדים, אשר יפחיד אותם בכל עונשי העבירות. אז שואלים, כמו שואל הספר תחלת מרדכי, למה את הכהנים לא צריכים להזהיר, ואת עם ישראל כן צריכים להזהיר? הוא אומר תשובה מאוד יפה. הוא אומר, הלוויים כידוע לכולם לא חטאו בחטא העגל ולא חטאו בחטא המרגלים, ואף אחד מהם לא מת במדבר, הם נשארו חיים. אז אותם ששמעו ממוישה רבינו בהתחלה נשארו עד הסוף. עם ישראל שחטאו בחטא העגל וחטאו בחטא המרגלים, אותם 600 אלף שהוציאו דיבה על ארץ ישראל מתו במדבר. אז לא מי ששמע ממוישה רבינו בהתחלה שמע ממשה רבינו עכשיו. אז לכן משה רבינו צריך לחזור ולדבר איתם עם עם ישראל, כיוון שאלה ששמעו ממוישה רבינו בשנה הראשונה לצאתם מארץ מצרים, או שמע אותם באותם שנים שהיו למרגלות הר סיני, ובתחנות שמשה רבינו, כמו שהגמרא אומרת בעיר ובין סדר משנה כיצד משה רבינו לימד את עם ישראל, רובם ככולם כבר לא חיים, רובם ככולם זה עכשיו דור חדש, דור כניסת עם ישראל לארץ ישראל. לכן משה רבינו היה חייב לחזור לעם ישראל על המצוות, אבל הלוויים והכהנים שלא מתו במדבר אלא נשארו, הם שמעו ממוישה רבינו בהתחלה, אותם אין צורך לחזור ולהזהיר אותם, כך אומר הספר תחלת מרדכי. בין הדברים שכותב הרמב"ן למיוחדות של הספר הזה, אומר הרמב"ן, ישנם כמה וכמה מצוות שלא נאמרו קודם לכן. זאת לא חזרה, זה פעם ראשונה שהתורה מתייחסת אליהם. מונה הרמב"ם כמה מצוות שמופיעות פעם ראשונה, אחת מהן מצוות ייבום, זו המצווה שעליה דיברנו לפני כמה דקות, ודין המוציא שם רע, דין גירושין באישה ועדים זוממין. אז התורה כאן בחומש הזה מביאה כמה דברים שבכלל עם ישראל עוד לא שמע אותם, אפילו הדור שיצא ממצרים לא שמע את הציוויים האלה. זה ציוויים חדשים שנאמרו כאן בסוף חומש דברים, בשעה שמשה רבינו עומד למסור את ההנהגה ליהושע, הוא מצווה את עם ישראל בכמה וכמה מצוות שקודם לכן לא נאמרו. אחת מהם זה ייבום, דין המוציא שם רע, גירושין באישה ועדים זוממים. רבותיי, עד כאן הדברים שכותב הרמב"ן. למדנו כאן שהדבר הראשון שהרמב"ן בונה בייחודיות שיש לנו כאן זה הנושא של ייבום. זה הדבר שהוא כותב כאן, זו פרשה חדשה. מלבד זאת, אומרים חז"ל במדבר הבא פרשה י"ט, שהמצווה שנקראת ייבום היא מצווה שהיצר הרע עומד ומשיב עליהם, עומד ומקטרג על עם ישראל, עומד ושואל שאלות על המצווה הזאת. למה? והמצוות האלה כתיב בהם חוקה. מהם המצוות שהיצר הרע מנסה לשכנע אותך לעבור בהם וכתיב בהם חוקה? אשת אח, כלאיים, שעיר המשתלח ופרה אדומה. אלה הדברים שחז"ל מונים בפרשת חוקת. הראשונה שבהם אשת אח. מה יש באשת אח? כולנו יודעים שאשת אח, אם האישה הזאת נולדו לה ילדים, אסור לאח להתחתן איתה. אשת אח אסורה כדין כל העריות כולם, במקרה והאח השאיר ילדים. אבל במקרה שאח נפטר בלי ילדים, יש מצווה על האח לייבם אותה. אז יש כאן תרתי דסתרי, יש כאן דבר סותר את חברו. מצד אחד אתה אומר שאסור לאדם לשאת אישה אשת אח שנולדו לה ילדים, ומצד שני אתה אומר שאשת אח בלי ילדים, יש לך מצווה לייבם אותה. אז תרתי דסתרי, זה סותר אחד את השני. אותו דבר מצאנו בכלאיים. וכלאיים אומרת התורה לא תלבש שעטנז, אבל מצד שני בציצית מתירים לך ללבוש שעטנז, ולכן זה תרתי דסתרי. אם אסור, אז למה בציצית מותר? אותו דבר מופיע גם בפרה אדומה. כל מי שעוסק בפרה אדומה נטמע, ומי שמזים עליו מאפר הפרה אדומה ניתר, אז זה תרתי דסתרי. אז הראשונה שבהם שחז"ל פותחים זה הנושא של ייבום. מצד אחד אשת אח אסורה, ומצד שני אתה רואה אשת אח זו מצווה. איך זה מסתדר אחד עם השני? סתם דבר מעניין מאוד, אספר לכם סיפור, מופיע כמדומני בשימושה של תורה. סיפר הרב שך סיפור מאוד יפה שהוא שמע מרב חיים אויזר גרוזנסקי, רבה של וילנה. חיים אויזר גרוזנסקי לא חש בטוב, והרופא שלח אותו לעיירת מרפא שנקראת קרלסברד. קרלסברד זה כנראה באוסטריה, אם אני לא טועה. זה עיירת מרפא, שם מעיינות מרפא, ואנשים הולכים שם לרחוץ, כמו חמת גדר, חמי יואב, כל מיני מקומות שיש כאן בארץ שיש חומרים מינרליים, והחומרים האלה הם אנשים יושבים שם בתוך הבריכות, מביא להם רפואה לתחלואיהם, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולם רפואה שלמה ולא יצטרכו לא למעיינות מרפא
ולא לשום דבר, רק למים מינרליים. בכל אופן, אבל בכל אופן, יש כאלה אנשים שצריכים שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה. אומרים, אומר השימושה של תורה, שהוא היה אצל רב חיים מויזר, היה אצל הרופא, והרופא שלח אותו שם למעיינות מרפא. שם במעיינות מרפא היה רופאים, ורופאים בדקו את האדם, כמה אמבטיות הוא צריך לעשות, כמה פעולות צריך לעשות, כדי להתרפא. אז כל פעם, לפני שנכנסו למעיינות, נכנסו אצל הרופא, והרופא בדק ואמר, אתה צריך עוד 10 אמבטיות, אתה צריך עוד 15 אמבטיות, אתה צריך, והוא בדק, היום 10 דקות, מחר 20 דקות, וניתן לכל אחד, הוא ניתב כל אחד ואחד, כמה הוא צריך כדי לרפא את עצמו. טוב, עד כאן הדברים שכתובים, ששהיה עם רב חיים מויזר. רב חיים מויזר הלך ונסע לקרלסברג, נסע לקרלסברג והגיע לשם, והגיע בתחילת חודש אלול. קרלסברג הייתה עיירת נופש, הרבה גדולי ישראל נפשו שם, אז היה מקום מוכר, היה כינוס, הרבה סיפורים יפים יש עם רבותינו שנחו ונפשו שם במקום הזה. הוא הגיע לשם בשלהי חודש אלול, ושעה שמה וקיבל טיפולים רפואיים. קרב ראש השנה, הוא שאל את הרופא, דוקטור, מה הסיכוי שלי לחזור הביתה לראש השנה? אמר לו, נחכה כמה ימים, נראה מה המצב שלך. טוב, הגיע כבר ממש לקראת ראש השנה, שואל את הרופא, דוקטור, יש סיכוי שאני נולך הביתה? אמר לו, לא, אתה נשאר פה לראש השנה. טוב, הרופא אמר, אז הוא נשאר, אומר לו, פשוט, אם אתה תחזור עכשיו הביתה, אתה תפסיד את כל מה שהיית פה, חבל, בוא תנצל את זה. אז הוא נשאר שם. עבר ראש השנה, רבה של וילנה, בית כנסת שלו, אני לא יודע כמה אלפים התפללו שם. בקיצור, נשאר שם בראש השנה, חגג עם ה-20-30 חולים שיש שם, כמו לאבדית, אתה צריך להיות בבית חולים בראש השנה, אין לך ברירה, אתה נמצא שם והכל בסדר גמור, נמצא. זה צריך לעשות, זה עושים. הגיע אחרי ראש השנה, הוא רצה לחזור לשבת תשובה, הוא רצה לחזור לווילנה, דרשת שבת תשובה של רב חיים מויזר, זה היה דרשות שאלפים צבעו על החלונות לשמוע את הדרשה הזאת, הוא רצה לדעת אם הוא יוכל בסייעתא דשמיא לחזור לשבת תשובה וליום הכיפורים לביתו בווילנה. הרופא בודק אותו, אומר, נחכה עד מחרתיים, נראה מה קורה. אם מחרתיים לא, אתה תשאר פה גם ביום כיפור. הוא בא אחרי מחרתיים לרופא, והרופא בודק אותו, אומר, רב חיים מויזר, צר לי, אתה נשאר פה גם ביום כיפור. אמר, בסדר, מה שתגיד, צריך, אני נשאר ליום כיפור, אני אשאר ביום כיפור. נשאר ליום כיפור, ערב יום כיפור, מגיע נופש נוסף לאייר את המרפא. מגיע נופש נוסף, והנופש הזה הגיע מארצות הברית. מה מארצות הברית? רב חיים מויזר פוגש אותו בבית הכנסת, נותן לו לחיציית יד לשלום עליכם, מאיך קאתי מר? שואל אותו רב חיים מויזר. אומר, I am from United States, אני מגיע מארצות הברית, באתי פה לאייר את המרפא, קצת לרחוץ במעיינות של קרלסברג, יפה מאוד. ולאיפה פניך מועדות? שואל אותו רב חיים מויזר. אומר, איך שאני גומר פה את הטיפולים, אני נוסע לווילנה, יש לי גיסה בווילנה. טוב, יפה מאוד. שואל אותו רב חיים מויזר, מה הגיסה בווילנה? מה אתה הולך לבקר אצל הגיסה בווילנה? אז הוא אומר, אחי, נפטר לא עליכם. הוא אומר, אחי נפטר, והשאיר אלמנה עם 3 ילדים. אומר, נו, אז מה הקשר שלך לאלמנה הזאת? אומר, מה זאת אומרת? אני, כך הוא אומר לרב חיים מויזר, אני רווק, ברוך השם, הלכתי לארצות הברית, ועשיתי חיל בעסקה, הצלחתי מאוד בעסקים, אבל בית, עסקים עשיתי, אבל בית לא זכיתי להקים. אחי נפטר, ואני כל השנים הייתי שולח לו כסף כל חודש, הוא היה דלפון, ושלחתי לו כל חודש, וכמו שכתוב, מצווה, מבשרך אל תתעלם, זה אח שלך, הוא קודם, אחיך קודם, שלחתי לו כל חודש, העברה בבית, העברתי לו $2,000, וכל חודש, יפה מאוד, לפני כמה חודשים הוא נפטר, ולפני חודשיים שלחה לגיסתי מכתב, והיא כותבת, תשמע, אחיך נפטר, ואתם הייתם אחים מאוד קרובים, ואח שלך תמיד אמר לי שאתם תמיד הייתם דומים, שאתם תאומים, אז אתם גם דומים בתכונות, הוא אומר, תשמע, אולי תבוא לפה, ואני אתחתן איתך, ותגדל את הילדים של אחיך, לא זכית להתחתן לפחות, הילדים יהיו גם שלך. מה יכול להיות רעיון יותר טוב? כסף יש לי, זאת אלמנה, הכירה את אחי, אחי ואני זה אותו דבר, אנחנו תאומים, למה לא להתחתן? אומר לו רב חיים מויזר, אסור לך להתחתן איתה. אומר, למה אסור להתחתן? יש מצווה גדולה לקחת אלמנה שהייתה אשת אח. אומר, מצווה לקחת אלמנה אשת אח, זה רק אם אין לה ילדים, אם יש לה ילדים אסור לך להתחתן. אומר לו אותו אמריקאי, אומר, כבודו, אני לא יודע מי אתה, אני רק רוצה להגיד לך, הרבנים של היום מאוד מחמירים.
מאוד מחמירים. אז הם לא יודעים איזה מצווה גדולה זה להתחתן עם אלמנה שאתה אשתך. אם היית יודע, לא היית אומר ככה. אומר לו, אתה צודק, זה מצווה גדולה, אבל רק אם היא לא התחתנה, רק אם אין לה ילדים. אם יש לה ילדים, זה אשתך, זה אחד מהעריות שכתובות בתורה. אמר לו, אני לא יודע, לא יודע מי אתה. אני באתי מאמריקה, הרב שלי אמר, שאמרתי לו, שאני נוסע לווילנה, אמר, תגיע לווילנה, תיכנס לרב חיים עוזר גרוזנסקי, תמסור לו דש ממני. הוא חבר טוב שלי, תמסור לו דש ממני. אני לא סומך פה על הרבנים של קרלסברג, אני בעזרת השם אסע לווילנה, ושאני שבוע שם את רב חיים עוזר, אני אדבר איתו, נראה מה הוא אומר. הוא אמר שהוא יודע את כל התורה כולה, אני אדבר איתו. בקיצור, אומר לו רב חיים עוזר, אתה לא צריך לנסוע לווילנה, הוא פה. לא רוצה לנסוע, הוא פה, רב חיים עוזר פה. אומר, איפה הוא? אומר, הוא מדבר איתך. הוא מדבר איתך, אומר, זה אני שמדבר איתך. אומר, אני רב חיים עוזר גרוזנסקי, ואני אומר לך שאסור לך להתחתן איתה. אתה גומר את הנופש בקרלסברג, אתה לוקח אונייה, חוזר בחזרה לארצות הברית, אתה לא הולך אפילו לראות אותה. אתה עושה פרסה וחוזר לשם. אמר רב חיים עוזר, אמר לרב שך זצל, אמר, תשמע, עד עכשיו לא הבנתי למה הקדוש ברוך הוא השאיר אותי שם ביום כיפור. אומר, אתה למה הוא השאיר אותי שם ביום כיפור? הוא ידע שיבוא האמריקאי הזה, יגיע לפה, והוא הולך להתחתן איתה, ובטח עוד ימצא איזה רב אחד שיעשה לו איזה חתונה, משהו, ומי יודע מה? אמר, דבר ראשון תרחיק אותו. היה שווה לקדוש ברוך הוא להשאיר את רב חיים עוזר בקרלסברג כל הזמן של אלול, ביחד עם ראש השונה, ביחד עם יום כיפר, כדי להציל אדם אחד מעבירה שנישואים עם איש אתך. כך כתוב בספר שימושו של תוירו, סיפור שסיפר הרב שך. טוב, למדנו מכאן שבאיש אתך יש לנו סתירות. מצד אחד אומרת התורה, אסור לך להתחתן איתה אם יש ילדים, אבל אם אין ילדים יש לך מצווה גדולה, היא לא מותרת לשוק, אלא או על ידי ייבום או על ידי חליצה. עד כאן הדברים שנאמרו בדברי רבותינו. אני רוצה בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. כתב לנו הרמב"ן, אומר הרמב"ן, שעד עכשיו לא נצטווינו על ייבום. לא נצטווינו על ייבום. יכול להיות שלא נצטווינו על ייבום, אבל אני רוצה לדבר על ייבום שהתורה כותבת בתורה עוד לפני שנצטווינו על ייבום. איפה זה מופיע? בפרשת וישב, מספר את התורה על מצוות ייבום. מה, איפה המצוות ייבום? מספר את התורה בפרק ל"ח, פסוק א', ויהי בעת ההיא, וירד יהודה מאת אחיו, וידד איש הדולמי ושמו חירה. אומר רש"י, ויהי בעת ההיא, למה נסמכה פרשה זו לכאן, והפסיק בפרשתו של יוסף, ללמד שהורידו האחים מגדילותו. האחים הורידו את יהודה מהגדולה שלו. למה? כשראו בצרת אביהם אמרו, אתה אמרת למוכרו, אילו היית אומר לנו להשיבו, היינו שומעים לך. אם אתה היית אומר לנו להחזיר אותו בחזרה לאבא, היינו מחזירים אותו, אבל אתה לא אמרת, אז לכן מכרנו אותו, ותראה איזה צער עשית לאבא. אתה השם, אז האחים הורידו אותו מגדולתו. ברגע שהוא ירד, הוא ירד עד איש הדולמי ושמו חירה. זה היה החבר שלו, היה איש הדולמי. וירא שם יהודה בת איש כנעני. הוא רואה שם בת אל נכר, כך כתוב בחז"ל במדרש. האישה הזאת לא הייתה אישה כשרה, הייתה בת אל נכר, ויהודה התחתן איתה. והבת אל נכר, האבא שלה, הוא היה איש כנעני, היה סוחר, ושמו שועה. את השם של האישה לא מזכירים פה. ללמדך שהיא לא הייתה אישה מיוחדת, כי אתה רואה שהוא חיתן את ער ביחד עם תמר, אז התורה כותבת, הוא לא סתם לקח אישה, הוא שמה תמר. התורה מדגישה לומר לך, אשתה צדיקה, וחז"ל הקדושים אומרים תמר, נאמר צדיק תמר יפרח, כרת בלבנון נשגה, זה שם גדול מאוד, כידוע לכולם. תמר הייתה בת של שם ונוח, מלכי צדק מלך שלם, והוא כהן לאל עליון. ולכן ברגע שנודע ליהודה שמה זנתה תמר כלתך, מה הוא אמר? הוציאוה ותישרף. שואלים חז"ל, למה ותישרף? אומרים חז"ל, כי הייתה בת כהן, ואם נאמר בת כהן כי תחל לזנות את אביה היא מחללת, באש תישרף. היות והייתה בת כהן, לכן אמר, באש תישרף. אז הייתה בת כהן, והתורה מזכירה את השם שלה. לקחה תמר, זה השם שלה, כך אומרת התורה. טוב, אחרי שהוא לקח את בת אל הנכר הזאת, כמו שחז"ל אומרים במדרש, ותר ותלת בן ותקרא את שמו ער. ותר עוד ותלת בן ותקרא את שמו יונן. ותוסף עוד ותלת בן ותקרא את שמו שלה. אם תשימו לב, בבן הראשון כתוב ותר ותלת בן ויקרא את שמו ער. בבן השני כתוב ותר ותלת בן ותקרא את שמו אונן. ותוסף עוד ותלת בן ותקרא את שמו שלה. שאומר האלשיך הקדוש,
השם הראשון, כאשר האישה יולדת בן, השם הראשון שייך לבעל, ולכן הוא קרא את השם ער. ולכן כתוב ויקרא, הבן השני שייך לאישה, לכן כתוב מה? ותער עוד ותלד בן, ותקרא את שמו עונן. היא קרא את השם, כי השם השני שייך לאישה. מה כתוב בשלישי? אם הראשון שייך לבעל והשני שייך לאישה, אז מה השלישי? לבעל. ותוסף עוד ותלד בן, ותקרא את שמו שילה. למה היא קוראת? מי צריך לקרוא? הבעל, וכאן כתוב ותקרא. אומר השייך הקדוש, למה היא קרא? והיה בכזיב בלידתה אותו. יהודה היה בכזיב כשאשתו ילדה, אז הוא לא ידע בכלל שהיא ילדה, אז לא היה, ברוך השם, עושים ככה טיק טיק טיק, שולח לך זה, ותוך שנייה אחת עושה טו טו טו, ואתה מגיע בטוויטר או בצוויצ'ר, איך קוראים לזה, זה מגיע לשם, ותוך רקע אתה מקבל את התשובה. לא היה טוויטר ולא היה צוויצ'ר, צריך לשלוח או יונת דואר, או שליח להודיע לו שנולד לו בן. אז היות והוא לא בא, אימה לה אותו וקרא לו שאלה, אמר אם הוא ירצה בשבת אחרי זה, יהפוך את השם שלו משאלה, לקרא לו צביקה, מה שהוא רוצה, אבל כרגע זה השם שהיא קרא לו. כך מסביר הספר על שייך הקדוש. מעניין בספר עיקרי הדת, עיקרי הדת זה בתת, לא בדלת, אלא בתת, עיקרי הדת. הוא כותב דבר פלא, נדב ואביהו נפטרו על פני אהרון אביהם, כמו שכתוב בתורה, באים היום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו וכולי, ויקריבו עץ זרה אשר לא ציווה אותה, וימותו שני בני אהרון. נפטרו, נדב ואביהו נפטרו. כותב הספר עיקרי הדת, הם נפטרו בהקריבם עץ זרה, אבל אף אחד לא נפטר אם לא מגיע עונש למישהו. אם לא היה מגיע עונש לאהרון, הם לא היו נפטרים למרות שהקריבו עץ זרה. למה? כי הקדוש ברוך הוא, אחד מחבורה שמת תדע כל החבורה, כי כולם נמצאים בתוך התיקייה הזאת, הקדוש ברוך הוא מחשב את כולם, כל אחד שאמור לסבול מהעניין הזה, כולם נכנסים בשיקולו של הקדוש ברוך הוא, הכל נכנס בשקלול. אם ככה, איך מגיע לאהרון כזה עונש, שימותו שני בניו על פניו בחייו? אז יש כאלה שאומרים, היות והוא עשה את העגל, וכפה התפילה של משה עושה מחצה, כל תשובה שתגידו מקובלת, אבל עיקרי הדת כותב דבר פלא. הוא אומר, שאדם קורא לילדים שלו שמות, השם הראשון שהוא קורא שייך לאבא שלו, והשם השני שייך לחמיו. כמו שאמרנו, הראשון הוא קורא, והשני היא קוראת, כמו שכתוב פה. אז הראשון הוא קורא, והמנהג אצל ספרדים שקוראים גם בחיי חיותו של האבא, קוראים את השם של התינוק על שם האבא. כך נוהגים הספרדים, אצל האשכנזים עושים את זה רק אחרי המוות, אצל הספרדים עושים את זה גם בחיי חיותו של האבא, קוראים את השם, בעודו יושב על הכיסא, קוראים אותו על שם זה שמחזיק אותו, על שם הסנדק. נפלא ביותר, זה המנהג. אצל התימנים עושים לא לפני ולא אחרי, אמרו לי, לא קוראים לא לפני, וגם אחרי שהוא מת לא קוראים. ככה אמר לי היום תימני אחד, אצלנו בכלל לא קוראים שמות, לא לפני ולא אחרי. טוב, אם זה נכון או לא, אני לא יודע. אני גרדי, זה בן שני. אז אתה לא תימני. טוב, בקיצור. בכל אופן. בכל אופן. הוא אמר שהוא גדל אצל אשכנזים. בגלל שגדלת אצל אשכנזים. לא, זה משהו אחר. טוב, בקיצור. לא, לא, אני לא יודע. כך אמר לי תימני, אני לא יודע להגיד לכם אם זה נכון או לא. אתה אומר שיש ויש. הבלדים ושמים, אותו דבר. טוב, טוב, בקיצור. ככה נוהגים האשכנזים, הוא מביא עיקרי הדת. עיקרי הדת הוא מביא שהשם הראשון הולך לבעל. אז הוא אומר, לא רק שהולך לבעל, הוא אומר, צריך לקרוא את זה על שם האבא. אז לכן מה? איך קראו לאבא שלו? לאבא שלו קראו אמרם. מה הוא קרא לו? נדב. מה זה השם הזה נדב? זה השם חמיב. ויקח אהרון את אלישבע, בת עמינדב, לא לאישה. הוא לא קרא לילד עמינדב, הוא עשה קיצור, קרא לו נדב. אז הוא אומר, קרא נדב ולא עמינדב, אז הוא קרא על שם חמיב. איך הוא קרא לבן השני? אביהו. הוא לא קרא לו אמרם, הוא קרא, זה על שם אבא שלי, זה השם שלו. ויות והקדים כבוד חמיב לכבוד אביו, הוא אומר, מתו על בניו על פניו בחייו. כך כותב הספר עיקרי הדת. ללמד אותנו עד כמה הנושא הזה חמור, אבל כל אחד ינהג במנהג בתוותיו, אני לא יודע להגיד לכם, אלה הדברים שמצאתי כתוב בעניין הזה. אחרי שלמדנו את הנושא הזה, אני רוצה ברשותכם ללמוד עוד קטע אחד בסייעתא דשמיא. לפני שאנחנו נכנסים לתוך הסוגיה הזאת, בוא נלמד דבר מעניין מאוד. אחרי שנולדו לו שלושה ילדים, אומרת התורה, ויקח יהודה אישה לער בכורו ושמה תמר. הוא קקח לאישה, וכפי שאמרנו קודם, היא הייתה ביתו של שם בנוח.
ויהי ער בכור יהודה רע בעיני השם, וימיתהו השם. ויאמר יהודה לעונן, בוא אל אשת אחיך ויבם אותה, והקם זרע לאחיך. כאן מופיע מצוות ייבום. הנה אומר לו ויבם אותה. הרמב"ן אומר שעד לפרשה שלנו לא נאמר ייבום. הנה יש לנו כאן מצוות ייבום. אומר לו בוא ויבם אותה. מופיע כאן המצווה שמצוות ייבום שניתנה בפרשת השבוע, מופיעה בתורה בפרשת וישב. אומרת התורה, הוא לא רצה לייבם אותה, ולכן הוא עשה מעשה לא טוב, וירא בעיני השם אשר עשה, וימת גם אותו. גם הוא נסתלק מן העולם. עכשיו מה? עכשיו תמר כבר נשארה אלמנה משתי ילדים. ויאמר יהודה לתמר כלתו, שבי אלמנה בית אביך, עד יגדל שלה, תמתיני עד שהוא יגדל. הרמב״ם כותב שייבום אפשר לעשות כבר בגיל 9, חליצה אפשר לעשות בגיל 13. אז הוא אומר, תמתיני עד שהוא יגדל, ואני אתן לך לייבם, הוא ייבם. למעשה כתוב, היה דוחה אותה בקש, זה לא נכון, הוא לא רצה לתת אותה, שלא היה בתותו לעשייה, למה? פן אמר, כי אמר, פן ימות, מה זה פן ימות? אומרה שהיא מוחזקת איזו, שימותו אנשיה. אישה קטלנית, כבר שתיים מהבעלים שלה מתו, הוא לא רצה להכניס אותם בסיכון, אז הוא אמר, לא תיתן יותר. יפה מאוד. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בתורה, מי שיודע את ההמשך, אחרי זה הלך לגוש צונו, אשתו נפטרה, הוא הלך לגוש צונו, בגלל שהייתה בת אל נחר, אז גם היא מתה, וגם ועונן מתו, הדברים מפורסמים. אחר כך עמדה לו תמר באמצע הדרך, בא מלאך דחף אותו לשם, למעשה נולדו שני הילדים, אחד קוראים לו פרץ, השני קוראים לו זרח, ועל פי מה שכתוב בעל שך הקדוש, זה בעצם ער ועונן. פרץ זה ער ועונן זה זרח, על פי מה שכתוב באורח חיים הקדוש, זה לא הם, אלא הוא כותב שהם חזרו בחזרה בחסרון וחמול. מופיע בתורה בפרשת ויגש, כאשר ירדו למצרים, כתוב בני פרץ חסרון וחמול. כותב שם אורח חיים הקדוש, שחסרון וחמול הם ער ועונן. על פי מה שכתוב באלשר, על פי מה שכתוב בארי, ער ועונן זה פרץ וזרח, כי מער היה אמור לצאת המשיח. עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. אני רוצה בעזרת השם ללמוד כאן איזושהי נקודה. באלשך הקדוש הוא כותב שבעצם יהודה היה אמור להינשא לתמר. אם הוא לא היה מחכה ולא לוקח את הבת של שועה, הוא היה מחכה, הוא היה נישא לבת של שם בנוח, הבת של מלכי צדק מלך שלם, והיו נולדים לו שני ילדים, פרץ וזרח. זה הייתה כוונת המכוון מראשית הבריאה, שהוא התחתן עם תמר, אבל למעשה היות והוא חיתן אותם, והם התחתנו ועשו מעשים לא טובים, אז זה בא בדרך הקלטון, כמו שכותב אור החיים הקדוש בהרחבה גדולה, שכשהקדוש ברוך הוא רוצה להעלים משהו מהשטן, אז הוא מעביר את זה בדרך הקלטון. טוב, עד כאן הדברים. אם נלך בדרך הזאת, נוכל רק נאמר דבר נפלא. כותב הספורנו, שער היה רע בעיני השם. כותב הספורנו, אבל הוא לא היה רע לבריאות, הוא היה רק בעיני השם. הוא עשה מעשים לא טובים, אבל רק בעיני השם, לא בעיני הבריאות. לעומת זה עונן, עונן היה גם רע בעיני הבריאות. למה? הוא לא רצה להביא את אח שלו בחזרה. הוא לא רצה לייבם אותה. אם הוא לא רצה לייבם אותה, אז הוא פגע גם, הוא פגע גם באחיו, אז הוא כבר גם רע בבן אדם לחברו. ושאלה, לא פגע לא בבן אדם למקום ולא בבן אדם לחברו. כותב הדעת, או כותב העץ הדעת טוב לרב חיים ויטל, כותב דבר נפלא. ושלושת הילדים האלה רומזים לבית ראשון, לבית שני ולבית שלישי. בית ראשון חרב, למה? כי היו רעים להשם. מה עשו? אבוי דזורה, גילו הרע יש פיחוס דומים, אז הזה נחרב הבית. זה מבחינת ער, תהפוך אותי יותר, יהיה לך רע. הדור הזה היה רע בעיני השם, זה חורבן בית ראשון. הבית השני נחרב בגלל שנאת חינם, זה השם שנקרא בשם עונן. למה הוא נקרא עונן? הוא אומר, עניינות לא שנצר, אדם מצטער, על מה? אומר, שם היה עבירה בין אודום לחברו, אז זה נחרב, השנאת חינם. אז היות ועונן מעשה, לא רק צייר את הקדוש ברוך הוא, אלא מה? צייר גם בבן אדם לחברו, היות והוא צייר גם בן אדם לחברו, זה נקרא בשם עונן. הילד השלישי שלה לא פגע לא בבן אדם למקום ולא בבן אדם למקום. זה אומר, זה הבית השלישי, ידוע לכולם, שבמשיח נקרא בשם שלה, כמו שכתוב, עד כי יבוא שילה, ולא יחתמים, אחד מהשמות של המשיח זה שילה, אז זה רומז לשלושה בתי מקדשות, כותב רב חיים ויטל, ויש לנו כאן עוד רמז אותו דבר, תמצאו גם רבי יונתן אבישית בתפארת יונתן, ותר ותל את בן ויקרא את שמו הר, זה בית ראשון, מלשון ויקס משנתו, שהיה שמחה
וטוב לב, אתר עוד ותל את בן ותקרא את שמו עונן, שהוא מורה על בית שני, שמה? שממהר להיחרב, שהוא מלשון ענינות, כך כותב הספר תפארת יונתן בעניין הזה. טוב, אחרי שלמדנו את הדברים בסייעתא דשמיא, בא הרמב"ן כאן בפרשה, בפרשת וישב, ואומר שמצוות הייבום ניתנה ליהודה. הוא לא מכיר שהיה קודם לכן היה ייבום, וכנראה זה הייבום הראשון שהיה בשנת בערך 2150 לבריאת העולם, זה התקופה של יהודה ותמר. אז הוא הלך והביא את תמר כדי לייבם אותה ולהביא לעולם בחזרה את הנשמות של ער ועונן. כך כותב הרמב"ן, דבר נפלא. במדרש בשיר השירים, אומר המדרש, שיר השירים רבה פרק א' ותה, אומרים חז"ל, רבי אליעזר אומר, משל למלך שהיה לו מרתף של יין, מלך היה לו מרתף של יין, בא אורח ראשון, מזג לו כוס, הגיע אורח לבקר אותו, הוציא לו מאחד החביות שלו, הביא לו יין משובח, אני יודע, אתם מכירים את השמות המפוצצים שיש היום, או המערה, או השוחה, מה שאתם רוצים, איזה יין מיוחד שכבר עומד 80 שנה בחבית, וזה דבר טוב. בקיצור, הביא לו מזה, יפה מאוד. נכנס אורח שני, הביא לו את הכוס. אחרי זה בא בן של המלך, נתן לו את כל המרתף של היין. כך אומר המדרש, אדם הראשון, נשתבה על שבע מצוות, הדאו דכתיב ויצב השם אלוקים על האדם, לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל, ויצב, אומר המדרש, ויצב זה עבוד הסכחובים, השם זו כללת השם, שנאמר ונוקב שם השם מות יומת, אלוקים אלו הדיינים, שנאמר עד האלוקים יבוא דבר שניהם, על האדם הוא אומר זה שפיכות דמים, לאמור זה גילוי עריות, מכל עץ הגן זה גזל, אז זה המצוות שיש כאן. בא נוח, מתווסף לו מצווה נוספת, עבר מן החי, זה המצווה שנוח קיבל. בא אברהם אבינו, נשתבע על מילה, שמילה בגיל 99, יצחק חנכה, יצחק הוא חנך אותה לשמונה ימים, יצחק בא וחנך אותה, ברית הראשונה לשמונה ימים, הייתה, הוא הראשון שנימו לשמונה, יפה מאוד. יעקב נשתבע על גיד הנשה, שנאמר על כן לא יאכלו בני ישראל לגיד הנשה, יהודה על היבמה, שנאמר ויאמר יהודה לעונן, בוא אל אשת אחיך ויבם אותה, ישראל על כל המצוות תעשה ולא תעשה, בא בן המלך, נתן לו את כל המרתף, כך מביא המדרש. במדרש שמופיע בויקרא בו פרשה ב', אומר המדרש שהוא לא נצטבע, הוא קיים את המצווה הזאת, אבל לא שהוא נצטבע משמיים, בשונה מגזל ועבר מן החי שנוח נצטבע עליהם, יהודה לא נצטבע, ולכן באמת הרמב"ם, הלכות מלכים, מונה את כל מה שהבאנו קודם, את הייבום הוא לא מונה, כי גם הרמב"ם סובר שהוא לא נצטבע, אלא זה הייתה יוזמה פרטית שלו. בא הרמב"ן בפרשת וישב וכותב יסוד נפלא, אין לנו את הזמן לעמוד עליו, אולי צריכים פעם בפרשת וישב, הבעיה שוישב תמיד יוצא לפני חנוכה, ואנחנו אף פעם לא עוסקים בפרשה הזאת, אבל צריכים ללמוד אותה פעם. כותב הרמב"ן, דבר ראשון הוא מביא שרש"י כותב ויבם אותה והקם זרע לאחיך, אומר רש"י הבן יקרא על שם המת, הבן שיוולד אם למת קראו אברהם קוראים לו אברהם, כך אומר רש"י. אומר הרמב"ן ואין זה אמת, זה לא נכון. למה? כי במצוות התורה נאמר גם כן יקום על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו מישראל, ואין היוון מצווה לקרוא לבנו כשם אחיו המת. אומר זה לא נכון, יוון לא חייב לקרוא לו בשם אחיו המת, ואין היוון מצווה לקרוא, וגם נאמר בבועד, וגם את רות המואביה אשת מחלון קניתי לי לאישה להקים שם המת לנחלתו, ולא יקרא שם המת מימיו ומשאר מקומו. שואל הרמב"ן ואיך קראו לו? איך קראו לילד? קראו לו מחלון? לא, איך קראו לו? ותקרנה אותו עובד. מי קרא לו? מה כתוב בנובי? מי קרא? מה כתוב במגילת רות? השכנות. השכנות קראו לו. אם השכנות אצלי בבניין היו קוראים לילדים איזה שם שמות, הייתי עובר דירה על המקום. שם השכנות קראו לו שם עובד, וזה השם שהם נתנו לו השכנות. אף אחד לא שואל למה, מה מונח כאן בשמות? למה לא מחלון? למה לא החזירו את השם? טוב. למה נעמי לא נתנה שם? למה רות לא נתנה שם? צריך לדעת, זה מה שכתוב בפסוק, צריך ללמוד מגילת רות. כותב הרמב"ן, אבל העניין, הנושא של ייבום, סוד גדול מסודות התורה בתולדות האדם, וניכר הוא לעיני רואים, אשר נתן להם השם עיניים לראות ואוזניים לשמוע. מי שהקדוש ברוך הוא נותן לו עיניים לראות ואוזניים לשמוע, והיו החכמים הקדמונים קודם התורה יודעים כי יש תועלת גדולה בייבומך.
הם ידעו את הסוד הזה עוד לפני שהתורה דיברה על זה. הם ידעו את הסוד. והוא יראה להיות קודם בו ואחריו הקרוב במשפחה, כי כל שערו הקרוב אליו ממשפחה אשר יורש נחלה יגיע מנו תועלת. כותב הרמב"ן, והיו נוהגים לישא את המת או האח או האב או הקרוב מן המשפחה. האח זה פה אונן, היה צריך ליבם את אח שלו. בסוף מי ייבם? ייבם יהודה, שהוא אבא של ער ואונן. הוא ייבם אותה בסוף. זה אבא, וקרוב הוא מוגל. אם תגיד שרות המואביה זה על ידי בועז, אז יש לך רק קרוב. בועז לא היה אח של, של, של מחלון. מה הוא היה אח? או שהוא היה אח של, של אבי, או שהיה אח שלו של אבי מלך, או שהוא היה, או אלי מלך, או שהוא היה בן אח. כיוון שיש כאלה אומרים שהוא היה בן של סלמון, וסלמון היה אח של, של אלי מלך. אז מילא מה? או שהיה אח או בן אח, אבל הוא קרוב משפחה, והוא זה שאיבם. למרות זה לא איבום, אבל זה מה שנקרא, הרעיון של איבום נמצא כאן, לא האיבום עצמו, הרעיון של האיבום נמצא כאן. טוב, אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא, למדנו קצת את הנושא הזה של האיבום. אני רוצה ברשותכם להיכנס לעוד נקודה אחת, עד כמה שידנו משגת. אני רוצה להביא לכם עוד נושא שקשור לאיבום, הרבה לפני האיבום של, של, של יהודה בשנת 2150 לבריאה. למעשה האיבום הראשון שהיה אמור להיות, היה צריך להיות בשנה הראשונה לבריאת העולם. למה? בגלל שקין רצח את אבל, ואבל מת בלי ילדים. אז מה צריך להיות? שקין ייקח את אשת אבל. לא קין לקח את אשת אבל, ולא אדם הראשון ייבם. אבל לא זה ולא זה. מי נשאר בעולם? אדם הראשון וקין. זה מה שהאבל נרצח, עוד לא נולדו לו ילדים. לא נולדו לו ילדים, אז נשארה אשתו בלי ילדים. אם אתה רוצה להקים שם לאחיו, אז מה עושים? צריך מה? צריך לקחת את אותה אלמנה, או שקין ייקח אותה, כמו שהתורה כותבת מדין ייבום, או שיקח אותה אדם הראשון. אז אדם הראשון לא יכול לקחת אותה, מדברת על זה הגמרא במסכת סנהדרין נ"ח, אם בן נוח מותר בביתו או לא, הגמרא שם מדברת על זה בהרחבה, לא ניכנס. אבל, כי הייתה בת של אדם הראשון, כי הרי ידוע על כולם שכל אחד לקח את תאומתו, השאלה מותר, הגמרא שם מדברת במסכת סנהדרין, והגמרא אומרת שלכן הקדוש ברוך הוא גם לא העניש את אדם הראשון בלקיחת חווה, אף על פי שהיא החטיאה, כי הוא לא היה לו מי להינשא אחר כך, אז לכן לא נתנו לו. מה כתוב בתורה? אחר מכן אומרת התורה, וידע אדם את אשתו ותלד בן, ותקרא את שמו שת. מי זה שת? כי שת לי אלוקים זרע אחר תחת אבל, כי הרגו קין. שואל הספר באר מים חיים, שואלים עוד מפרשים, מה אתה כותב לי את זה פה? כי שת לי אלוקים זרע אחר תחת אבל אחי, כי הרגו קין. מה אתה מחדש לי פה? אומר פשוט מאוד. למי זה? היו צריך להחזיר את הנשמה של קין, או מייבום של, את הנשמה של הבל, או מייבום של קין את אשתו של הבל, או שאדם ייקח את הבת שלו ויחזיר את הנשמה הזאת. למעשה לא, הבל חזר מאדם וחווה, זה מה שכתוב, כי שתי אלוקים. שואל אחד המפרשים, מביא אותו המגדים חדשים, למה כתוב כי שתי אלוקים זרע אחר? שתי הוויה זרע אחר, או שתי זרע אחר. מה זה שתי אלוקים? אומר פשוט מאוד, כי כאן מדובר על מידת הדין. איזה מידת הדין? שאי אפשר היה לייבם, אי אפשר היה לייבם את אשת הבל. למה? כי קין רצח אותה, ואי אפשר לומר לרוצח, הרצחת וגם ירשת. אתה גם רצחת את האח שלך, וגם תיקח אותה לאישה. לכן אומרת התורה, מה אומרת? קישת לי אלוקים זרע אחר תחת הבל. הקדוש ברוך הוא טבע כאן את מידת הדין, ולא נתן לקין לייבם את אשת הבל. למה? כי הוא רצח אותה. אם הוא רצח אותה, אז ודאי שלא. חוץ מזה, כתוב בספר חסידים שאם אחד רצח אדם, לא ייקח את אשתו. אם הוא רצח אותה, לא ייקח את אשתו. כך הוא כותב. אז כבר שואל הספר מגדים חדשים, אז איך מותר לכהן גדול, היה הווה מינה, שכהן גדול יוכל לקחת אלמנה, ולמה אוסרים אותה? כתוב בריבו מבעלי התוספות, כותב אחידה, כי הוא יכול להיכנס ביום הכיפורים ולהתפלל, ויכול להרוג שהייתה בעל והתחתן איתה, אחרת אומרת התורה, והוא אישה בבתולי היקח, הוא לא יכול לקחת אלמנה. שואל הספר מגדים חדשים, הוא לא יכול לקחת אותה, רק מדין זה שהוא הרג אותה, הוא לא יכול לקחת אותה. אז ראיתי אחד שעונה על זה תירוץ, אומר סיבה, אחד שלא מפחד להרוג, גם לא פוחד להתחתן. אחד שיודע להרוג, גם חתונה, זה לא כך מעניין אותו. אחד אומר, לא, כאן אתה לא יודע אם הוא הרג אותה, למה? כיוון שזה נעשה בסתר, בקודש הקודשים, אז אתה לא יודע אם הוא הרג אותו או לא. אז באמת, הוא יכול להתחתן איתה, לכן אומרת התורה, מי שהרג לא יכול להינשא, והוא אלמנה, לא יכול לקחת את הכהן גדול, כי אתה לא תדע אף פעם אם הוא הרג אותו או לא.
עד כאן הספר מגדים חדשים. למדנו מכאן יסוד נפלא בעניין הזה. טוב, יש עוד אחד עניין של ליבום, אבל אני לא רוצה להיכנס. מי שמכיר את הגמרא במסכת בבא בתרא, רש"י מביא את זה, שבשעה שבנות צלופחד באו לבקש נחלה בארץ ישראל, הם אמר שמה פתאום, בנות לא יורשות. אז מה, בנות לא יורשות? אז בנות לא נחשבות. נגיד לאמא שלנו שתתייבם, אם היא תתייבם, יוולד בן זכר, ואז, זאת אומרת, גם הם ידעו שיש מצווה של ייבום. אם יש מצווה של ייבום, אז הם ביקשו להתייבם, עוד לפני שהתורה דיברה על הנושא של ייבום. הבן יהוידע רוצה לומר שהם באו אחרי שמוישה רבינו מסר את פרשת ייבום, ודיבר על ייבום, אז הם באו עם רעיון, תתייבן ממנו. כך מופיע בספר בן יהוידע. טוב, אחרי שלמדנו כאן בסייעתא דשמיא, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, עד כמה שידנו משגת. אני רוצה לשאול שאלה רטורית, אבל השאלה הרטורית הזאת, אני רוצה להגיע ממנה למסקנה. למרות שהנושא הוא ארוך הרבה יותר, רחב הרבה יותר, אני רוצה להגיע למסקנה לקראת הימים הנוראים. לא למשוך יתר על המידה, כיוון שאנחנו ניכנס לעוד כמה נושאים ואין לנו את הזמן לזה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש מצווה גדולה לייבם. היום לא מייבמים בכל מצב, כי אנחנו חוששים לשיטת אבא שאול, שצריך להיות הכל לשמה, ואם אין הכל לשמה, אז זה לא שייך. אז לכן אנחנו היום חולצים ולא מייבמים. זאת ההלכה, יש חליצה. וכל אלה שמנסים לסחוט כל מיני אלמנות בעניין החליצה, ולהגיד להם שהם רוצים חלק מהדירה, לא בטוב הם עושים שהולכים וסוחטים אותה, שישאירו אותה ככה עגונה, ומי שיקרא מה נפש המת סובלת עד שחולצים, סיפר לי אתמול יהודי בחולון, סיפר לי יהודי, שהיה איזה בן אדם שהוא קצת היה בשברון נפשי, וחיתנו אותו עם אישה עם שברון נפשי, והאחים החזיקו את הזוג הזה כדי שהוא לא יהיה לבד, והיא לא תהיה לבד. ויום אחד, בגיל צעיר, בגיל 40 ומשהו, הלך ברחוב ומת. מת והיא נשארה. היא נשארה שמה, והיה שאלה, ההורים של הבת תבעו כסף בשביל החליצה, כל מיני סחיטות של כספים כדי לבצע חליצה. אז הוא סיפר לי, הוא בן משפחה של אותו אדם, האח הבכור בא אליו, האח הנפטר בחלום, הוא אמר, עד מתי תייסר אותי ותשאיר אותי תקוע בלי חליצה? הוא אומר, תעשה טובה, תחליצו לה, תפסיקו לסחוט כספים, תשחררו את התיק הזה, תתנו לי לבוא בחזרה למקומי. מה שמחזיר אותי בחזרה זה או ייבום או חליצה, אי אפשר לעשות להם ייבום, תחליצו ותשחררו אותו לנפשי. אין לנו מושג איזה סבל. ואנשים שמשחקים עם העניין של החליצה, לסחוט כספים, תביא לי זה, מהדירה, מהחסכונות, עזוב אותך, אח שלך סובל, אתה דואג לאח שלך? למי אתה דואג? אתה דואג לאחיך, תשאל לך חליצה, תשחרר אותה, אל תעכב אותה. טוב, נעמוד כאן רק שנייה אחת על נקודה אחת. אני רוצה לשאול שאלה, וסליחה שאני מעצים את השאלה למקסימום שאני יכול. הדין הוא או חולצים או מייבמים. המצווה היא בייבום. זה המצווה. אם לא ייבום, הוא לא רוצה. או מסיבה אחרת, אז עושים חליצה. היום עושים רק חליצה. אני רוצה לשאול בדורות עברו, אני שואל שאלה תיאורטית כי זה לא היה אף פעם, אני שואל שאלה תיאורטית. שני אחים תאומים גדלו כאן בארץ ישראל וקיבלו חינוך חרדי למהדרין, ברוך השם. זה לא משנה איזה חינוך, יהודים מקבלים ברוך השם, תומרי תורה ומצוות מקפידים על כלב כבחמורה. תיקחו איזה דמיון שאתם רוצים, איזה אנשים תאומים גדלו ביחד ברוך השם, יפה מאוד. אחד נהיה חסיד, איזה חסיד? טולדוס אהרון, הבאתי לכם דוגמה, כי יש להם בגד טוינס פסים, זה כזה יפה עם שטריימל, נראים מפגש ססגוני, זה יפה כזה, יפה מאוד. שטריימל גדול, נמצא בירושלים, במאה שערים, ברוך השם בסייעתא דשמיא, יש לו 17 ילדים כמניין טוב, ברוך השם. יש לו אח שהתנגד לרפורמה המשפטית ועזב את הארץ, הוא אומר, הוא לא יכול פה שיהיה חיות, יהיה בתוך גן חיות שנקרא בית משפט, אז הוא אומר, יאללה, אני הולך עכשיו, ועזב לאיטליה, איטליה. איטליה אומר, שם אין יהודים, הוא לא מכיר אף אחד, לא רואה אף אחד. זרק פרק מעליו עול תורה ומצוות, השם ירחם. וירד מהדרך. אבל היות והוא נמצא ברומא, ברומא יש שם פויפ, יש שם אפיפיור. נו, אז הוא ראה איך אפיפיור, ויש טקס, וכולם הולכים, כל הנוצרים. הולכים שם ביום ראשון, יש שם הרצאה שלו. בקיצור, הוא הלך, הוא מאוד התלהב, הוא אמר לאשתו שהוא רוצה ללכת ללמוד. איך נהיים כומר? הוא אומר, טוב, זאת אומרת, אם זה, העיקר שאתה עושה משהו. הלך נהיה כומר, והחליט שהוא ממיר את דתו. ממיר את דתו, מומר. ממיר את דתו, והלך ונהיה כומר, עד שעלה להיות קרדינל. עלה למדרגה, קרדינל. באפיפיור הוא לא יכול להיות כנראה,
כי מי שהיה פעם יהודי לא יכול להיות, אבל יש. מצאנו כמה יהודים, היה קרדינל אחד, קראו לו וידר, היה בזמן הרבי מסקולן היה קרדינל, אמרו לי שבצרפת היה קרדינל לא מזמן, קראו לו לוסטיגר, הוא היה גם כהן, לא רק יהודי, גם היה כהן, כך אמר לי היום מישהו מצרפת. בקיצור, אז יש לנו אנשים, ברוך השם, הלך ועשה, נהיה קרדינל. מה קרה? הקרדינל הזה עבר ברחוב ונדרס. נדרס. אין לו ילדים. אין לו ילדים. אשתו לא יכולה להינשא. אני שואל שאלה תיאורטית, כי אם הפכה את ימי רעידתה, זה לא כך מעניין אותה, אבל לא יכולה להינשא. במקרה דינה, אני חששה, אני יודע מה, היא פנתה לאח, חסיד לו דסרון, אומר לו, תשמע, אני צריכה או ייבום או חליצה, או שאתה מתחתן איתי, או שאתה רוצה חליצה. מייבמים אותה כדי להביא את השם, את האח, להחזיר את הקרדינל בחזרה. הקרדינל מת, עכשיו אתה מחזיר, למה שאומרת התורה. מה התפקיד שלך? להחזיר בחזרה את המת, זה מה שאומרת התורה, נכון? שלא ימחה שמו בישראל. יפה מאוד, אסור חוד שמו בישראל, יפה מאוד. או ייבום או חליצה, אומרת הגברת, אני רוצה ייבום. אני לא מדבר על התקופה הזאת, עכשיו לא, יש לנו רק חליצה. אבל פעם הביא את השאלה הזאת רק תיאורטית. או נהפוך את זה, נהפוך את זה. מה נהפוך? לאח שנמצא במאה שערים, אין ילדים. והוא מת. ועכשיו הקרדינל, מה צריך לעשות? הוא צריך או לייבם את האישה, או לחלוץ לה. מה עושים? מה עושים? מה התשובה? תייבם, או תייבם או תחלוץ. לחלוץ, זה יכול לחלוץ, זה בסדר, אבל ייבום, הולך להתחתן איתה. זאת אומרת שמה? שהקרדינל הזה הולך להתחתן עם הגברת ממאה שערים, כדי להביא את האח החסיד בחזרה לעולם הזה, כי הוא עומד בלעדים. ולהפך, החסיד הזה מתחתן עם אשת הקרדינל, כדמה? כדי להחזיק את הקרדינל בחזרה. מותר או אסור? נו, יפה מאוד. מצאתי שאלה יפה, אם מותר להגיד על כומר ימח שמו. כומר יהודי שהמיר את דתו, כמו קרדינל שמופיעים כמה שמות של קרדינל, הם המירו את דתם, אתה רואה אותו ברחוב, האם מותר להגיד לו ימח שמך וזכרך? ככה לומר לו. מותר או אסור? לא. לא. אתה, הכל פשוט אצלכם נפלא. אני רק רוצה לומר מה כותב אבני נזר. הוא אומר שאסור לומר ימח שמו וזכרו. למה? מסיבה פשוטה. כי אומרת התורה שיש מצווה לייבם גם את אשת הקרדינל. למה? והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת ולא ימחה שמו בישראל. אם כתוב ולא ימחה שמו בישראל, סימן שאסור להגיד ימח שמו וזכרו. כך כותב אבני נזר, מכאן הראיה, נפלא ביותר. נחזור בחזרה לשאלה. הכומר, מותר לו לייבם את אשת האח ממאה שערים או לא? מחלוקת בשולחן ערוך. מחלוקת כן או לא. אני שואל שאלה הפוכה, הכומר, האח החסיד הזה, מייבם את אשת הקרדינל? התשובה היא כן. כאשר אתה מדבר על הקרדינל שיבוא לייבם את אשת החסיד, מחלוקת, ואנחנו פוסקים להלכה שמומר לא מייבם. מומר לא מייבם, רק חולד. אבל להפך, החסיד מייבם את אשת הקרדינל. אז אם יש לך קרדינל ברומא שהוא יהודי, ומת בגיל 30, ויש לו אח במאה שערים עם שטריימל, ויש לו קטונס פסים, הוא לוקח את הגברת מרומא, מביא אותה כאן לארץ ישראל, ומרשה לה, ברוך השם, ייבום, ומתחתן איתה, וברוך השם, אגל זה תוצח, מחזירים בחזרה את הקרדינל בחזרה. לא פחות ולא יותר. נו, זה מצוות ייבום, נתתי לכם את התורה על רגל אחת. אני רוצה לשאול, מה המסר שלנו לימים הנוראים? מצאתי בספר הלקח והליבוב דבר שמה שנקרא, אתה חוטף בומבה. בומבה, לפעמים אתה חוטף איזה משהו, וואו, איך הוא עלה על הרעיון הזה. יפה מאוד. דיברנו בשבוע שעבר על כמה ראשי תיבות של אלול. אתם זוכרים? הבאנו את הפסוק, את נעלה לאיתי לרגל המלאכה, הבאנו שם אצל יעקב אבינו, הבאנו כמה דוגמאות יפות מאוד. נו, השבוע התקשר אליי מישהו, הוא אומר, כבוד הרב, גם באשר יצר יש את אלול. אי אפשר להתקיים ולעמוד לפניך. אפשר להתקיים ולעמוד לפניך, זה אלול. אז תדע לך שבאלול אפשר לעמוד ולהתקיים. אי אפשר לעמוד ולהתקיים, זה לא באלול. באלול אפשר לעמוד ולהתקיים. נתן רעיון יפה מאוד,
יהודי שהתקשר אליו, באמת הודיתי לו. איפה הראשי תיבות שהוא מוצא? בתוך היבום, איפה הוא מוצא? מה כתוב אצל עונן? וירא כי לא לא יהיה הזרע. אומר הספר הלקח והכיבור, לא לא, ראשי תיבות, אלול. איך נכנס אלול בתוך היבום? מה עושה אלול ביבום? אז הוא הולך בדרכו להסביר את הדברים, אני רוצה ללכת בדרכי. רבותיי, אם התורה כותבת לך שיש מצווה על האח ממאה שערים ללכת לרומא לייבם את אשת המת, למה?